אני אליסף עמר, בן 28. ואני חנה, בת 25. בשנים האחרונות לפני השליחות גרנו בירוחם, אני הייתי שם סטודנט למוזיקה. כעבור שנה פגשתי את אשתי וניסינו, המשכנו לגור בירוחם. השלמתי את השנה השנייה שלי לימודי מוזיקה, ואחרי זה בשנתיים הנוספות אז המשכנו לגור בירוחם ובאמת לארח סטודנטים ולעשות שיעורים וארוחות שבת, ואולי זה אחד הדברים שבעצם גרמו לנו להבין כמה אנחנו אוהבים לארח, והחלטנו שאנחנו רוצים ללכת לחפש בית שייתן לנו את האפשרות לארח מטיילים יהודים בעולם ולתת להם את התחושה של בית. זה בית שנמצא רחוק מהבית בישראל, וזה באמת נותן לכל אחד, כל מטייל שבעצם עובר איזשהו תהליך עם עצמו כבר במסע הזה שהוא נמצא מחוץ לשגרה הרגילה שיש בארץ, וזה פשוט עוד מקום שמטייל יכול להיכנס ורגע לשבת עם עצמו, לפגוש אנשים טובים, לאכול אוכל טוב, לשמוע איזה משהו מעניין, משהו מחזק. באמת זה מקום שכולם מגיעים, כולם מתחברים, יש אהבה, אין פה שיפוט מול אף אחד. אולי אם אני יכול לסכם במשפט את מה שהכי מרגיש שאני אוהב לעשות פה ורוצה לעשות פה, זה לעשות ניקוי סטיגמות ליהדות ולספר על היהדות בצורה יפה ואמיתית ומיוחדת, כמו שאני חווה אותה וכמו שאני בעצם גיליתי מחדש. לספר לאנשים שמגיעים פה ולחברים שמגיעים לפה על הזהות שלהם, על הבית שלהם, ולחדד ולחזק, וגם אנחנו בעצמנו יוצאים מחוזקים ומחכימים בזכות האנשים שמגיעים לפה. הדבר באמת הכי שלמדנו מפה זה שאי אפשר לשפוט אף אחד איך שהוא נראה כלפי חוץ, ושתמיד לחדור לתוך הנשמה שלו ולראות מי הוא באמת, ולנסות לייפות את הנקודה היפה שיש בו ולהגדיל אותה. ובאמת שזה קונספט מדהים ויש פה פעילות מדהימה, וברוך השם שזכינו. אני ממש אוהבת לבשל, אז זה ממש מסתדר פה, שנגיד אני יכולה להריץ שבתות ממש מהר, ואז גם המטיילים מגיעים ואנחנו מצליחים להריץ שבתות ביחד, לאפות ביחד איזה עוגת שמרים, או כאלה שכאילו הרבה זמן לא יצא להם להיכנס למטבח ולעשות הפרשת חלה, זה ממש מתרגשות. ובאמת החיבור הזה של לעשות דברים ביחד, לתת לבן אדם תחושה שהוא הגיע לבית, המטבח פתוח, תכינו מה שאתם רוצים, לקבל את כל אחד ואחת עם חיוך ולעשות אווירה טובה, ולתת לכל אחד תחושה שהוא באמת רצוי והוא חזר הביתה. כולם יושבים, אוכלים ונהנים יחד, וזה יוצר צוותא, זה יוצר חיבור, השיחות בין האנשים פתאום נחשפים. כשאתה יושב במסעדה ואתה משלם על כסף, אז אתה לא כזה מרגיש בנוח לדבר עם ההוא שיושב בשולחן ליד, כי הוא עכשיו אוכל, הוא עם עצמו. אבל אנחנו אוכלים יחד, אנחנו מכינים את האוכל יחד. אתה יכול להגיע בצהריים, לשבת איתנו לקפה ולעוגה, ולהכין שקשוקה יחד איתנו, ולאכול, וזה יוצר את האווירה הזאת. אנשים מרגישים פה בבית באמת. אני עכשיו עושה פלפלים חריפים, ששרפנו אותם על אש. יהיה ממש טעים, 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 עם מלא לימון ושום וזה. הגעתי לפה לפני שבוע, ושמעתי על הבית היהודי, אז באתי לארוחת שישי. ומאז בערך התאהבתי, נשארתי פה. נשארתי פה שבוע, אני ממש נהנית לבשל איתם ולדבר איתם, ואליסף וחני באמת זוג מקסים. מהרגע הראשון שהגעתי לפה הרגשתי כאילו קבלה, כאילו ממש קבלה כזאת, שאין בהרבה מקומות, שאתה פשוט יכול להיות מי שאתה, וזה מהמם בעיניי, והם גם מאוד חכמים. לאליסף יש המון סיפורים והרבה מה להגיד, שאני מאוד נהנית לשבת, לשמוע, להקשיב, לדבר. זוג מדהים באמת, זוג מדהים. אני ממש מודה שמצאתי אותם בטיול שלי. וואלה, הבית היהודי זה מקום שתמיד שאתה מגיע, מקום פתוח בשבילך, ומקום שמקבל כל אחד, ניתן לך את התחושה של בית. וואלה, כל מה שאתה צריך הם דואגים לך פה, גם הזוג שנמצא פה, באמת זוג מדהים, דואגים פה לכולם. ופשוט אווירה לפגוש עוד חבר'ה בטיול, וטוב לב של כולם פה, זה פשוט מטורף. כיף גדול. אני כנגן עוד וכינור, אז מצאתי את עצמי מנגן מלא שירים שאף פעם לא נגנתי. כל מיני חברים שמגיעים לפה ומנגנים בגיטרה ובא להם לנגן יחד איתי, אבל אנחנו מנגנים, אז אני מוצא את עצמי מנגן שירים
אחרים ומעניינים וכיפים, ואני מאוד נהנה מזה, וגם נראה לי שבכללי המוזיקה היא באמת פותחת את הלב, ולפעמים אנחנו גם לומדים פיוט יחד בשבת, ומגלים את היופי של השירה היהודית, ומאוד נהנים מזה. בעצם אחרי כמעט שנה של שליחות בבית היהודי, והרגשנו כמה שזה ממלא אותנו וזה משמח אותנו, הבנו כמה שאת הדבר הזה קיים מאוד מאוד בארצות התפוצות. ודווקא בארץ שלנו, בארץ ישראל, הדבר הזה חסר, שיהיה בית שהוא מכניס את כולם ואוהב את כולם, ושהשיח של כולם הוא שיח מכבד ואוהב, ובו שיח שבו נחשפים לזהות היהודית ולאמונה ולשמחה, ופשוט להרגיש בבית, כי אנחנו בבית, אנחנו בארץ ישראל, אנחנו רוצים להרגיש בבית בארץ ישראל, אנחנו רוצים להרגיש אחים ואוהבים, וזה מאוד מאוד חשוב לנו, ואנחנו, החלום שלנו זה לחזור לארץ ולהקים בית איפשהו בארץ, שזה יהיה התפקיד שלו, לארח אנשים, בין אם זה סעודות שבת, בין אם זה ארוחות ערב, בין אם זה סדנאות, הרצאות, לחזק את הקשר היהודי שלנו, לחזק את הזהות שלנו, וגם לעשות אהבת חינם, כי זה מה שאנחנו באמת הכי צריכים, ואנחנו באמת עושים את זה, ואנחנו אוהבים אחד את השני באמת. פשוט לפעמים אנחנו לא מספיק פוגשים אחד את השני, אנחנו רוצים לפתוח בית שבו אנחנו נפגוש את השני ונאהב ונגלה כמה אנחנו יפים וטובים ואוהבים, ונמשיך להרבות אהבת חינם, כי אנחנו העם באמת הכי מתוק והכי יפה שקיים בעולם הזה. מרגישים שהחובה שלנו זה באמת לחזור לארץ ולהמשיך להפיץ את האור הזה, ולהמשיך לתת לאנשים את הזכות ואת האופציה להכיר את עצמם יותר ולראות את הטוב אחד בשני. זה באמת המקום שעברנו את המסע הכי מטורף בחיים שלנו. אנחנו נמשיך לקחת את היופי שבבית היהודי לתוך הבית שלנו בארץ, ולהמשיך בעזרת השם לראות את היופי בכל אחד ובלי לשפוט, ולזכור שבאמת בכל אחד יש ניצוץ אלוקי. אתם מוזמנים לנו לבית, אנחנו מחכים לכם בכל זמן, אפשר לבוא לאכול ביחד, בין אם זה ארוחת ערב, בין אם זה סעודות השבת, בין אם זה הסדנאות, אנחנו תמיד פה בפניכם, מחכים לכם, לפגוש אתכם ולהרבות אהבת חינם. תבואו, אוהבים אתכם.